קודם כל נתחיל בסלון, אז יש לנו פה שתי ספות אחת מול השנייה ושתי קורסאות, אני קורא לזה בית השגריר. זה בעיניי אחד מהסידורים הכי אלגנטיים שיש, אבל יצרת טוויסט, לקחת את האלגנטיות ועבדת כאן עם ספות כתיפה בירוק ככה מאוד בועט, שתי קורסאות אור קלאסיות מאוד מוכרות מול קיר, סופר סופר דרמטי, וכל זה יושב על שטיח שחור גדול שמגדיר את אזור הסלון בתוך כל החלל הזה. בעצם היה חשוב לנו לעבוד מאוד עם צבעים שהם צבעי אדמה, לברוח כמה שיותר מהסקלות של השחור והאפור והלבן החזקים, ולעבוד עם סקאלה הרבה יותר רכה. היה לנו ברור שאנחנו נעשה פה ספרייה גדולה, שכל עניין הקריאה הוא היה מאוד חשוב לבעל הבית, ובתוך כל הספרייה הזאת למקם את הקמין, שנמצא אסימטרי לאזור הספרייה. הוא ממש פוקל פוינט, שכשאנחנו נכנסים לחלל, אי אפשר להתעלם ממנו, ועוד שתי מראות ששעונות. נכון, שנוכל לקבל בעצם את ההשתקפות של כל החלל. שמראה זה תמיד נהדר להכפלת גדלים. ומפה אנחנו עוברים לאזור של פינת האוכל, שמוגדרת על ידי פס תאורה, ובכלל כל מה שקורה פה בתאורה הוא מאוד מעניין. כי אנחנו רגילים לראות את אותם גופים שקועים, או פסים מגנטיים שקועי גבס. פה החלטת להגביר את תחושת הגובה בעזרת אלמנטים שמרחפים בחלל. נכון, אני חושב שבעזרת ההנמכה הזאת אנחנו מקבלים גם פרופורציה בחלל לעומת התגרה הגבוהה, ואלמנט שהוא עיצובי ונותן כוח לחלל הזה. אנחנו השתמשנו במתגים של ויטריה, שבעזרתם בעצם אנחנו יכולים לשלוט פה על כל התאורה בבית, ויש פה כמות של תאורה מאוד גדולה. היה לי חשוב לייצר פה המון תרחישים של תאורה לפי הסצנריים השונים במשך היום, וזה אנחנו עושים בעזרת שליטה חכמה של הפאנלים האלה, או בשליטה על ידי הטלפון בעצם, בלי לקום אפילו מהספה. הפאנלים שלהם מצד אחד מאוד מודרניים, אבל מצד שני יש להם משהו שהוא מאוד קלאסי, ושומר על מראה מאוד מאוד נקי. של ישראל 12